ונטעתים בארץ הזאת באמת בכל ליבי ובכל נפשי. איננו הרואות בדור הזה בהתגשמות נבואות הנחמה של התנ"ך. אנו שבנו אל הארץ, והארץ שבה לתת את פריה. היינן דוד ונטורה עלה מצרפת לפני 4 שנים, התיישב בעופרה. מאז כבר זכה בפרסים בינלאומיים על יין שלו. הדבר הוא חלק מגל, מתופעה. מלאו אסמנו בר ויקבנו יין. אני באתי מצרפת לפני 7 שנים. באתי לארץ ביהודה ושומרון בעופרה, והחלום שלי היה לבנות יקב, לעשות יין פה בארץ ישראל, בארץ הקדושה. ועכשיו אני מייצר יין בארץ ישראל. אני עושה כמו, אני מרגיש, יש לי, אומרים, למדתי את זה המילה בעברית, כישרון. עכשיו היין הזה, הוא התחיל לקבל את הטעם של החבית, מה שאני מחפש ביין. ברוך השם יצא הכל מעולה. פה אפשר לראות פינגר לייקס אינטרנשיונל, זה פרס שקיבל בניו יורק. מרלו, שירז, קיבל כל הפרסים פה בארץ. היה חלום לפני 4 שנים, 5 שנים, לעשות יין פה בארץ. ופתאום עשיתי יין וקיבלתי פרס בצרפת. בשבילי היה מטורף, מתי שמעתי את זה הייתי שמח, כי הבקבוק שלי הלך לצרפת ונותן מדליה. סלו מרנן ברוך אתה, אדוני יכולם ברוך פרק גפן. אז אני חושב זה עוד שנה יהיה יין חבל על הזמן. קניית בתים, שדות וכרמים בארץ ישראל היא סימן לשיבת העם היהודי לארצו. נביא שקנה שדה ניבא, עוד יקנו בתים ושדות וכרמים בארץ הזאת. א', מי הנביא? ב', היכן הייתה השדה שנקנתה? אלכסנדר כהנא מארצות הברית. דוד ונטורה דיבר בלשון משנה, הוא אמר השדה שנקנתה, במשנה שדה ונקבה, אנחנו בתנ"ך, השדה נקנה. השדה, היום בעברית מדברים תנ"ך, לא מדברים משנה. אנחנו שואלים אותך אם כן, מי הנביא שאמר שעוד יקנו בתים ושדות וכרמים בארץ הזאת? והיכן היה השדה שנקנה? 10 נקודות. שירה לורנס מאוסטרליה, תלמידת בית הספר